שלום חברים וברוכים הבאים לערוץ היוטיוב של סלמטק. אני שמוליק והמוצר שהגיע אליי לסקירה הפעם הוא השואב השוטף הידני נרוואלס 10 פרו. מדובר בשואב שוטף אלחוטי המאפשר לכם לשאוב ולשטוף את הרצפה בו זמנית וכך לנקות כל סוג של לכלוך שיש לכם על הרצפה בבית. מים, מיץ, קפה, פירורים, דגני בוקר עם חלב, עקבות בוץ ואפילו דברים מאתגרים יותר כמו פסטה, סלט כרוב וכדומה. בפעולת הניקוי הנרוואלס 10 פרו ישטוף את האזור עם מים נקיים עם מיכל המים הנקיים שלו בנפח 790 מיליליטר. הוא יקרצף את הרצפה עם הרולר שמסתובב 550 סיבובים לדקה, יישב פנימה את המים והלכלוך יחד באותה פעולה אל מיכל הפסולת בנפח 670 מיליליטר וישאיר לכם בסיום משטח נקי לחלוטין. כלומר הוא שואב ושוטף את הרצפה באותה פעולה בו זמנית. לנרוואלס 10 פרו בטח כבר שמתם לב, יש עיצוב הייטקיסטי מושלם לדעתי שממש מזכיר את העיצובים של חברת אפל. כל הגימורים, הפלסטיקה והפינות העגולות ממש עושים רושם של תכשיט שנמצא בסלון יותר מאשר מוצר שאמור לנקות את הרצפה. ואת זה אגב הוא עושה לא פחות טוב מאיך שהוא נראה. לנרוואלס 10 פרו יש ידית אחיזה קלה ונוחה עם משקל מינימלי של 0.9 קילוגרמים, כך שלא תרגישו בכלל שאתם מזיזים אותו ברחבי הבית. משקל השואב הוא 4.4 קילוגרמים, אך רובו מרוכז בתחתית, כך שלא תרגישו אותו בזמן העבודה, והוא היה לי מאוד קל ונוח לתפעול. מיכל המים הוא בנפח 790 מיליליטר, ממוקם בחלקו האחורי, וכך מתאפשר העיצוב המינימליסטי. כך גם מתאפשרת אחת האופציות הייחודיות של השואב השוטף הזה. הוא יורד לגובה 0 וממש נכנס מתחת לספות ורהיטים אחרים, מה שמאפשר לכם לשטוף במקומות ששואבים שוטפים אחרים רק חולמים להגיע. קצת מבאס ששכחו להוסיף גם תאורה מקדימה בשביל ניקיון במקומות כאלה, אבל כנראה ששוברים קצת פיצ'רים כבר לדגם הבא. בנוסף, המים שבמיכל המים עוברים תהליך של אלקטרוליזה, שזה בעצם תהליך חשמלי שמחטא את המים שבמיכל המים והופך אותם למשמידי חיידקים עד 99%. מרשים, מתבקש, ויכול אפילו לחסוך לכם בחומר שטיפה אם בא לכם, כי המים כבר עברו תהליך של חיטוי, ובעצם אין שום צורך בחומר שטיפה. הנרוואלס 10 פרו מדבר עברית מלאה, או שפות אחרות אם תרצו, ולאחר שתגדירו את השפה, תראו תפריטים בעברית על גבי צג לד צבעוני ומרשים, יחד עם חיווי קולי בעברית לכל פעולה. התפעול של הנרוואלס 10 פרו מתבצע משתי כפתורים הנמצאים בידית האחיזה, כפתור אחד לכיבוי והדלקה, וכפתור שני למעבר בין 4 מצבים שונים. מצב שאיבה בלבד, זה מצב שבו השואב לא מוציא מים ומאפשר לכם לשאוב שטיחים או את הרצפה בלי להרטיב אותם. שימו לב שקראו לזה מצב מהיר ולא מצב שאיבה, וזה יתוקן בגרסה הבאה. מצב טורבו, זה מצב שבו השואב משתמש במקסימום עוצמת שאיבה 14,000 פסקל ומוציא הרבה מים כדי להתגבר על כמות גדולה של לכלוך או כתם עקשן. מצב שקט, זה מצב שבו השואב עובד על עוצמת שאיבה מינימלית והוצאה של כמות מים מינימלית. ומצב חכם, שבו השואב בעצם משתמש בחיישן זיהוי הפסולת ויודע לווסת לבד את עוצמת השאיבה ואת כמות המים הנדרשת על פי כמות הלכלוך שהחיישן יזהה על המשטח אותו אנחנו מנקים. שימו לב איך החיישן מזהה שאני עובר עם השואב משטח נקי למלוכלך ומגביר את המים והשאיבה בהתאם. הסוללה של הנרוואלס 10 פרו מאפשרת לו זמן עבודה של עד 50 דקות, ולי זה בהחלט הספיק כדי לנקות שטח גדול ולבצע איתו המון ניסיונות וצילומים. הנרוואלס 10 פרו נע בקלות בבית בזכות מערכת הנעה אוטומטית שעוזרת בשטיפה ודוחפת קדימה את השואב בזמן שאתם שוטפים. הוא נכנס בקלות מתחת לרהיטים, ספות ומיטות, וזווית העבודה שלו היא עד 63 מעלות לצדדים. יחד עם הידית הכלילה היה לי מאוד נוח ופשוט לשטוף גם מתחת לכיסות והספות בבית, וזה יתרון סופר משמעותי לשואב שוטף שחשוב לקחת בחשבון אם זה רלוונטי עבורכם. בנוסף, המברשת של הנרוואלס 10 פרו פתוחה בצד ומאפשרת לשאוב ולנקות גם נוזלים או לכלוך צמוד לפאנלים של הקיר, רגליים של שולחנות ועוד.
כל המים והלכלוך נשאבים אל מיכל בנפח 670 מיליליטר הממוקם בחלקו האחורי של השואב. במיכל יש הפרדה בין מוצקים לנוזלים, ואופן הריקון שלו די פשוט. כמו שאני תמיד ממליץ, שימו לב לא להחזיר פילטר רטוב, ובמידה והוא נרטב מכל סיבה שהיא, החליפו אותו עם הפילטר הנוסף שיש לכם באריזה. לאחר שסיימנו את הניקיונות, מניחים את הנרוולס 10 פרו בעמדת הטעינה שלו לניקוי עצמי, בו הוא מנקה את הרולרים והצינורות הפנימיים. לחיצה קצרה על הכפתור מקדימה, תבצע ניקוי עצמי ואחריו תפעיל ייבוש אוטומטי לרולר עם אוויר חם במשך 40 דקות. לחיצה של 2 שניות, תבצע ניקוי עצמי ללא ייבוש של הרולר. במהלך הניקוי העצמי השואב יוציא מים לסירוגין וישטוף את הרולר והצינורות. אתם תקבלו חיווי על כל פעולה בצג המכשיר, יחד עם שעון או סופר את הזמן לאחור. במידה ויש בעיה של נשירת שיער בבית, תשמחו לדעת שיש גם מנגנון שעוזר להתמודד עם שיער שמתלפף על הרולר ופשוט פוצץ אותו. לי לא הייתה דרך לבדוק את זה, אז פשוט ליפפתי חוט תפירה סביב הרולר והפעלתי ניקוי עצמי. התוצאה היא מה שאתם רואים כרגע לפניכם, ואני ממש התרשמתי מכך. בסיום הניקוי העצמי, כל שנשאר לכם לעשות הוא לרוקן את מיכל הפסולת, להעביר בו שטיפה קלה של מים מהברז ולהחזירו למקום. עמדת הטעינה והניקיון של הנרוולס 10 פרו מעוצבת גם היא בטוב טעם, ורואים שהושקעה שם מחשבה. המגש השקוף עליו יושב השואב נשלף החוצה, כך שתוכלו לנקות גם אותו בקלות מדי פעם במידה ותזדקקו לכך. במידה ובחרתם בניקוי עצמי עם פעולת ייבוש, הרולר ימשיך להסתובב בעמדה בשקט עם שעון שסופר את הדקות לאחור. מבדיקה שאני עשיתי עם הטמפרטורה, התקבלו תוצאות סביב 40 מעלות, והרולר בסיום היה יבש לחלוטין ודי חמים למגע. ועכשיו הגענו לחלק שבו אני מספר לכם גם מה פחות אהבתי בנרוולס 10 פרו, והאמת היא שזה היה ממש קשה, כי הוא עושה הכל בצורה פשוט קלה ועם אפס תקלות. אם בכל זאת חובה לציין משהו, אני הייתי שמח אם לנרוולס 10 פרו הייתה גם תאורה מקדימה כדי לראות מה מנקים מתחת לספות ולרהיטים. אין ספק שזה היה עוזר, ולדעתי זה היה נותן לו ציון מושלם. גם המיקום של מיכל המים טיפה הפריע לי, כי למרות שהוא ממוקם שם כדי לעזור בתפעול של השואב, כדי לאפשר שאיבה בגובה 0 מתחת רהיטים, וגם כדי לתת מראה נקי יותר, עדיין הייתי צריך להתכופף לגובה הרצפה כל פעם כדי לשלוף ולחבר אותו. אבל היתרונות של המיקום שלו עולים על החיסרון הקטן הזה, ואני לא חושב שצריך לייחס לו משמעות. אז זהו חברים, הגענו לסוף, וזו הייתה הסקירה המלאה שלי על הנרוולס 10 פרו, שממש נהניתי לעבוד איתו ולהכיר רמה אחרת של גימור וחשיבה מחוץ לקופסה בשואב שוטף ידני. עם שלל היתרונות שלו, אין לי ספק שהוא מדורג במקומות הראשונים מבין השואבים השוטפים, ואני בטוח שכל מי שירכוש אותו יתלהב ממנו לא פחות ממני. בקצרה, שוב אני מזכיר לכם. עד 50 דקות עבודה, שאיבה ושטיפה צמוד לקיר, חיתוך שערות מהרולר, חיישן זיהוי פסולת, ייבוש בעמדה עם אוויר חם, מצב שאיבה על יבש מלא, ירידה לגובה 0 מתחת לרהיטים, ספות וכדומה, מגש עמדה נשלף לשטיפה נוחה, אלקטרוליזה, 2 סוגים של ניקוי עצמי בעמדה, מערכת הנעה חכמה שדוחפת קדימה, תצוגת לד עם עברית וחיווי קולי בעברית, ידית במשקל 0.9 קילוגרמים בלבד, גמישות של 63 מעלות לצדדים, מיכלים גדולים של פסולת ומים נקיים, פשוט וואו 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 אחד ענק.
ובקשר לחומר שטיפה, אגב, אתם לא מחויבים כאן לשימוש בחומר שטיפה אחד של היבואן, אלא רשאים להשתמש במגוון חומרים אחרים שיש בכל סופר ואפילו של יצרנים אחרים. כל עוד הם לא מקציפים, אתם חוסכים כסף, בוחרים איזה ריח של שטיפה שאתם רוצים, וכמובן לא תלויים במלאי של יבואן כלשהו, אלא תמיד יש לכם מלאי זמין בסופר הקרוב. שנייה לפני הסוף חברים, אני רוצה לומר לכם תודה רבה שצפיתם, ותודה כמובן לחברים ברונלייט, היבואן הרשמי של נרוול בישראל, שאפשרו לי לעשות את הסקירה הזו. אם אהבתם את הסרטון, פרגנו בלייק וירשמו לערוץ היוטיוב שלי, זה עוזר לי להשיג מוצרים נוספים לסקירה בהמשך, ועוזר לכם לראות ולדעת איך הם באמת עובדים. אם יש שאלות או משהו לא היה ברור, מוזמנים לכתוב לי כאן למטה או בקבוצת הפייסבוק שלנו. לינקים לרכישה ומידע טכני יופיעו לכם כאן למטה מתחת לסרטון. תודה רבה חברים, מקווה שנהנתם, מאחל לכולנו חג פסח שמח וכשר, ושכל החטופים שלנו יחזרו כבר הביתה למשפחות שלהם כמה שיותר מהר, אמן.